شهر ألون، شهر ألون هو مدען חשוב, מתקדם, עולה ופורח, והוא ילמד לדבר איתנו, תכף ייתן לנו את ההרצאה המצוינת שלו. אוקיי, בבקשה. כן, תודה, רק נפתור את הבעיה הלוגיסטית שלנו, לא רואים את המסך. אצלי זה כן, אצלי כן רואים. מה נעשה שוב? זה קצת תקוע, מה שאתם רואים זה לא מה שמופיע על המסך. אנחנו מכירים את התופעה של פריזינג. אוקיי, אז מה אתה מתחבק? רואים. אז אולי אני אתחיל בזמן שאם תוכלי לעזור לי בזה. אז תראה, במקסימום אני אגיד תודה לעמוס ולקרן על ההזמנה להגיע לפה. אני חושב שאני אהיה קצת יוצא דופן מבין המרצים שיהיו לכם היום ומחר, במובן הזה שא', אני עדיין לא חוקר פרקינסון, אני רוצה להתחיל בתחום, והסיבה השנייה היא שאני, כמו שאתם תראו, אני בעצם בפקולטה להנדסה, אני מגיע מהפקולטה להנדסה בבר אילן, למרות שהרקע שלי הוא מאוניברסיטת תל אביב, וההכשרה שלי מאוניברסיטת תל אביב, בעצם אתם תראו גם מההרצאה שאני מדבר יותר על נושאים של טכנולוגיה, ואיך טכנולוגיה יכולה לעזור לנו בשאלות הנאורוסיינס באופן כללי, ואני כן ארצה לחשוף אתכם לתחום טכנולוגי חדש, שגם אני במעבדה שלי עוסק בו, וננסה לחשוב ביחד איך הכלים הטכנולוגיים החדשים האלה יכולים לעזור לפרקינסון. עדיין אף אחד לא ישתמש בכלים האלה לפרקינסון, אבל אני חושב שהם כן יהיו רלוונטיים. יכול להיות שפשוט כדאי לנתק ולחבר שוב. אני רואה שזה... אז חוץ מפקולטה להנדסה, אני גם במרכז לחקר המוח בבר אילן וגם במכון לטכנולוגיה. הכותרת של ההרצאה זה נושא של ספאשיאל טרנספקטומי.
על הגנים שיש בעצם ברקמה, וכמובן להשוות בריא בין חולה וכך הלאה. אז כל זה סינגל צל, סליחה, כל זה סיקוונסינג באופן כללי, איך סינגל צל סיקוונסינג שונה? סינגל צל סיקוונסינג זה טכנולוגיה של השבע שנים האחרונות, פריצת דרך של השבע שנים האחרונות, שבעצם מאוד דומה לסיקוונסינג באופן רגיל. חץ על כפתור, ולא קורה כלום. עם החץ, אני עושה עם החץ. יש עוד דרך לעבור בין שקפים פה, שמחוץ על החץ, שק? יש טכנולוגיה כזאת, ככה. שמה? אבל זה לא ישנה, כי זה, אני המחשב עושה את הבעיה, כאילו הבעיה היא במחשב. אתה מבין? צריך להחליף למה. כן, אני חושב שזה בגלל שאנחנו משדרים בזום. אם לא נשדר בזום, אז זה לא יקרה, אבל אז מן הסתם אנחנו נשלם מחיר. טוב, אז אני אמשיך. מה שקורה, השלבים באמצע, זה השלבים ששונים בסינגל צל סיקוונסינג, בצורה של תאים בודדים. פשוט שאנחנו מחלקים את הרקמה, אנחנו עושים את זה בצורה ששומרת על התאים בודדים. ואז ברגע שיש לי תאים בודדים, אני עדיין מפרק את הרקמה, אבל יש לי תאים בודדים, ואז מה שקורה זה, עכשיו, וואו, תודה רבה. מה שעכשיו יקרה זה שאנחנו נוכל לתת יוניק ברקוד, רצף ייחודי לכל אחד מהתאים, בצורה כזאת שבעצם אנחנו נדע בשביל כל תא, מה תכולת ה-RNA שלו, מה מולקולות ה-RNA שיש בכל תא. אז אנחנו עכשיו, בשביל כל תא יודעים איזה RNA יש לו, ומצד אחד זה המון אינפורמציה, זה כמובן מאוד חשוב, מצד שני, זה מעורר בעיה קונספטואלית. בעצם כשחושבים על זה, עכשיו יש לנו יצורים שחיים במרחב 20,000 ממדי. למה אני מתכוון מרחב 20,000 ממדי? יש לנו בערך 20,000 גנים, נגיד נחשוב על בן אדם או עכבר, יש לנו בערך 20,000 גנים, ואנחנו בעצם עכשיו יודעים כמה מולקולות RNA יש מכל אחד מהגנים האלה. אז יש לנו, בעיקרון כל אחד מהגנים יכול להיות בתא או לא בתא, אז אנחנו חיים ב-20,000 ממדים, איך עכשיו נשווה בין תאים? אז זאת בעיה שאנחנו צריכים להתמודד איתה, למזלנו, בעיקרון אם זאת הייתה הבעיה לא היינו יכולים להשוות בין תאים בכלל, אין פתרון לבעיה הזאת. למזלנו שלושה דברים שמשחקים לטובתנו, הדברים שמשחקים לטובתנו זה שלא כל תא מבטא את כל הגנים, מן הסתם רק חלק קטן מבין הגנים. דבר שני שמשחק לטובתנו זה שחלק מהגנים פחות או יותר קבועים ברמה שלהם בין תאים שונים, לא משתנים בין סוגי תאים שונים. הדבר שלישי שמשחק לטובתנו שגנים קשורים אחד בשני, הם פועלים ביחד. אז בזכות כל הדברים האלה אפשר לעשות הורדת ממדים מאוד משמעותית באמצעות כלים מתמטיים, ולהגיע למצב שבו אנחנו יורדים מ-20,000 ממדים למשהו שאפשר להציג אותו אפילו בשלושה ממדים, כמו שאתם רואים כאן בסכמה מצד שמאל, ואולי אפילו בדו-ממד, כמו שאתם רואים בסכמה מצד ימין, למטה. אז מה אתם רואים כאן? זה משהו שיחזור על עצמו המצגת. כל נקודה שאתם רואים כאן זה תא בודד, ואנחנו מציגים אותו במרחב הזה, המצומצם של ביטוי הגנים. אז כל נקודה זה תא, ובעצם אתם רואים מיד את הקבוצות. זאת אומרת, יש לנו קבוצות של תאים. והרבה מאוד מחקרים הראו שהקבוצות האלה של תאים בעצם הם נותנים לנו סוגי תאים. כל קבוצה מאפיינת סוג תא אחד. נגיד נוירונים או מייקרוגליה וכך הלאה. אז זה בעצם הכוח של סינגל צל סיקוונסינג היום, היכולת שלנו להגיד משהו על סוגי תאים, ואיך זה בא לידי ביטוי בחקר פרקינסון. אז נתחיל קודם כל, נתחיל מהתמונה מצד שמאל. בתמונה מצד שמאל זה דווקא לא חולים של פרקינסון, זה כן פציינטים, פוסט מורטם, של הסבסנטיה ניגרה, ומה שאתם רואים שוב, כל נקודה, אני מדבר עכשיו על ה... בוא נראה, אולי גם על היתר לעבוד? אני מדבר עכשיו על הפלוט הכי שמאלי, ובעצם כל נקודה שוב זה תא, ואתם רואים מה סוגי התאים שיש בסבסנטיה ניגרה. אז אפשר לראות באמת את הקבוצה של הנוירונים, אוליגודנדרוצייט וכך הלאה. אז זה דבר ראשון שאפשר לעשות, אפשר לקחת את זה כמו... אז הצירים זה אותם צירים שהזכרתי מקודם, זה בעצם הורדת ממדים של הג'ין אקספרשן. זאת אומרת, יש לי את הביטוי של הגנים, במקור זה היה 20,000 ממדים, אבל צמצמתי אותו, הורדתי את הממדים, ככה שעכשיו יש לנו שני ממדים. אבל בעצם זה ביטוי הגנים בתוך כל אחד מהתאים. אז זה לא ממד פיזי, זה ממד מתמטי. אז עכשיו אנחנו רואים את הקבוצות האלה של התאים במרחב, אנחנו רואים איזה תאים יש, אפשר לעשות אותו דבר גם במידבריין באופן כללי, זה מה שאתם רואים במרכז, ואפשר לדעת איזה תאים יש שם, איך זה עוזר לנו לחקר הפרקינסון, זה מה שאתם רואים מצד ימין, עכשיו אפשר להשוות את זה לפוסט מורטם סמפלס מחולי פרקינסון, ואפשר לראות מה שונה במוח שלהם, לראות איזה סוגי תאים משתנים,
ואז נגיד אתם רואים בדוגמה הזאת, מהמאמר שאני מציג כאן, אתם רואים שתאי מייקרוגליה חזקים הרבה יותר בדוגמאות של פרקינסון. אז אפשר ממש לדעת מה השינוי בקומפוזיציה של התאים, בזכות האנליזה הזאת. אבל אני עכשיו מתחבר שוב לשאלה של עמוס, זה לא מרחב אמיתי, זה מרחב של ביטוי של גנים, מרחב מתמטי. ומה שבעצם היינו רוצים לעשות, וזה מה שחסר באנליזות האלה שאנחנו עושים בעזרת סינגל צל, זה את המיקום הפיזי של התאים האלה, לדעת איפה הם נמצאים בתוך הרקמה. כי למיקום הפיזי, למורפולוגיה, יש כמובן חשיבות. אז יכול להיות שהתאים החשובים במחלה, אנחנו נדע אליהם הרבה יותר, נדע את המיקום שלהם בתוך הרקמה. אז כל זה חסר לחלוטין בסינגל צל סיקוונסינג, בגלל שאמר, כמו שאמרתי, זה תמיד, אנחנו תמיד מתחילים בסיקוונסינג באופן כללי, אנחנו תמיד מתחילים מזה שאנחנו לוקחים רקמה ומפרקים אותה למרכיבים שלה. אז אנחנו לא יודעים שכל אחד מהנקודות האלה שחיות במרחב המדומיין הזה, אנחנו לא יודעים איפה הייתה. אנחנו לא יודעים מה המורפולוגיה שלה. אז זה החיסרון העיקרי של סינגל צל סיקוונסינג, שיש לו, יש עוד דוגמאות למחקרים בפרקינסון, שבודקים למשל סטם סל, איך אפשר ממש לייצר נוירונים חדשים שיחליפו נוירונים גומים בחולי פרקינסון, שמשתמשים בטכנולוגיה הזאת, אבל עדיין יש לו את המגבלה המאוד בסיסית הזאת שתיארתי. וכאן בדיוק נכנס הנושא של גנומיקה מרחבית. הנושא של גנומיקה מרחבית זה לשמור משהו מהאינפורמציה המרחבית הזאת של התאים. אז בעצם אפשר להציג את הבעיה באופן כללי, בניסיון לגשר בין שני עולמות. עולם אחד זה עולם הסיקוונסינג, שתיארתי אותו מקודם, זה מה שאתם רואים מצד ימין, עולם שמאפשר לנו למדוד איזה מולקולות שאנחנו רוצים, איזה גנים שאנחנו רוצים, בתוך רקמות ואפילו בתוך תאים. אבל אנחנו לא יודעים כלום על מה שקורה במרחב, אנחנו לא יודעים כלום על מה שקורה ברקמה. העולם השני זה עולם של המיקרוסקופיה, או לייט מיקרוסקופי, זה עולם שמאפשר לנו כן לדעת על מורפולוגיה, כן לדעת פתולוגיה, כן לדעת מה קורה בתוך הרקמה, אבל אנחנו מאוד מוגבלים במספר המולקולות שאנחנו יכולים לראות. בעצם אנחנו מוגבלים לפי מספר הצבעים שאנחנו יכולים להבחין ביניהם. אז לא יודע, אז יש אנשים שיודעים להבחין בין 4 צבעים, יש אנשים שיודעים להבחין בין 5 צבעים, אבל זה מספר היצורים שאנחנו יכולים למדוד במרחב. אז זה הפער שאנחנו רוצים לגשר בינו, והטכנולוגיות החדשות מנסות לגשר על הפער. אז הטכנולוגיות המובילות היום, שהן כבר בשימוש מסחרי, כל אחד יכול להשתמש בהן היום, שתי טכנולוגיות שנקראות Spatial Transcriptomics ו-SlideSeq. הרעיון ביניהם, הרעיון שלהם מאוד מאוד דומה, אחד השני, תחשבו שיש לכם איזושהי רקמה של מוח, או מקרה הזה זה חתיכה של היפוקמפוס, אזור בהיפוקמפוס, ואפשר להסתכל עליה מתחת המיקרוסקופ, אפשר להגיד משהו על המורפולוגיה. יפה מאוד. אבל עכשיו אפשר לעשות את הדבר הבא, אני לא יודע, חלק מכם בטח עשו קריוסקשנינג, חתכו מוחות, בטח חלקכם לפחות עשו את זה, חלקו מוחות או ביופסיות, ברגע שחותכים מוחות יש תופעה מאוד מעניינת, שבעצם אם אני לוקח חתיכה של רקמה מאוד דקה, ושם אותה על זכוכית, אפשר ממש לראות שהרקמה נמסה על הזכוכית, אם תעשו את זה מספיק דק, 10 מיקרון, 20 מיקרון, זה פשוט נמס על הזכוכית, ומסתבר שגם ה-RNA, פשוט צונח למטה עם הגרביטציה, על הזכוכית, זאת אומרת הוא לא זז לצדדים, אם יש לי עכשיו חתך, אני שם אותו על זכוכית, הוא פשוט ייפול למטה, ישמור על המיקום שלו, והוא פשוט ייפול למטה. אז את זה אפשר לנצל, והטכנולוגיות האלה מנצלות בדיוק את הרעיון הזה, אנחנו לוקחים את הרקמה, וממיסים אותה על גבי זכוכית, שיש בה קורס, עיגולים האלה שאתם רואים בצד שמאל, העיגולים הצבעוניים האלה, העיגולים האלה, כל אחד מהם מכיל ברקוד ייחודי. אז מה אנחנו נקבל? אנחנו נקבל שכל ה-RNA שנחת באזור שיש את העיגול הזה, והעיגול הזה הוא קוטר שלו בערך 100 מיקרון, כל ה-RNA שנפל בקוטר הזה, אנחנו עכשיו נוכל לדעת איפה הוא היה במדבר רקמה. אז יש לנו כאן דרך לקבל חלק מהאינפורמציה המרחבית. אנחנו יודעים באיזה, בערך באיזה אזור ברקמה ה-RNA הזה הגיע. אז למה זה חשוב? אין לי דוגמאות להראות לכם מפרקינסון, עדיין אף אחד לא משתמש בזה פרקינסון, זה דברים מאוד חדשים של השנה האחרונה, אבל כן יש לי דוגמה להראות לכם בחקר של אלצהיימר, אז הנה מאמר שפורסם לא מזמן, לפני כמה חודשים, החוקרים כאן השתמשו באחבר מודל שמכיל מוטציות הומניות לאלצהיימר, ב-APP בעצם, מייצר ביתר אמילואיד פלקס, ומה שהם עשו זה את הדבר הבא, תחשבו שיש לכם כמה חתכים עוקבים, אחד אחרי השני, של מוח של אחבר, אז אחד החתכים האלה אפשר להשתמש ולראות איפה הפלקים נמצאים. אז יש לי חתך אחד שאומר לי איפה יש פלקים, אני יכול לעשות לו סטיינינג, אני יכול לעשות לו אימג'ינג בעזרת מיקרוסקופיה. אחר כך את החתך העוקב לו, אני אקח ואני אמיס אותו על אותם קורס, אותם עיגולים שתיארתי מקודם, כך שאני אדע מאיפה ה-RNA הגיע. וזה מה שאתם רואים כאן, זה העיגול שאתם רואים כאן מצד ימין, אתם רואים בעצם את אותו קור, אתם רואים תאים,
תתאים נוירונים, נוירונים באדום, אתם רואים בלבן את הפלאקים, והעבודה הזו בעצם אפשרה לענות על שאלה מאוד בסיסית, ששואלת מה השינויים המולקולריים כתוצאה מזה שפלאק נמצא בסביבה. אז אפשר עכשיו לקשר בין שינויים בביטוי גנים, לבין נוכחות של פלאקים. זה נוכח תאי או חוץ תאי? זה ב... אמינואיד פלאק הם חוץ תאי. כן. כן, אז אתה רואה, תראה את הגודל של התאים ותראה את הגודל של הפלאקים. זאת אומרת, אתה רואה ממש, בלבן אתה רואה כאן את הפלאקים, הם הרבה יותר גדולים מהגודל הטיפוסי של תאים בודדים. כאן אתה רואה סימון של גרעינים, הכחולים וגרעינים. אז אנחנו מסתכלים על אזור שהוא מאוד רחב, מכיל הרבה מאוד תאים, ואז אנחנו שואלים באזור הזה שיש הרבה פלאקים, מה הביטוי של הגנים, לעומת אזור אחר, שבו יש מעט יחסית פלאקים, מה קורה בו מבחינת ביטוי של גנים. אז זה באמת מאפשר לנו את הסוג שאלות אחר. כן יש משהו שאני רוצה שתשימו לב בדבר הזה, זה שבעצם התחלנו את השיחה בזה שדיברנו על הכוח של סינגל סל סיקונסינג, על להסתכל על תאים בודדים, לדעת איזה סוג תא זה, לדעת מה שונה בו. כל זה הולך לאיבוד בטכנולוגיות האלה. בעצם הרזולוציה שלנו הרבה הרבה פחות טובה. אנחנו מסתכלים על רדיוס שמכיל הרבה מאוד תאים, אנחנו לא יודעים להגיד מה סוגי התאים, אנחנו לא יודעים מה באמת הושפע כאן, מאותם נוכחות של פלאקים, אנחנו רק יודעים להגיד איזה גנים בסביבה הושפעו. אז הרזולוציה כאן, שילמנו מחיר, בזה שאנחנו יודעים משהו לא מחר, שילמנו מחיר ביכולת שלנו להגיד משהו על תאים בודדים. אז את זה בדיוק מה שהטכנולוגיה שאני עובד עליה במעבדה בבר אילן, מנסה לפתור. אני מיד אציג את הטכנולוגיה, ואני כבר אגיד שבעצם, מה שאתם רואים כאן, בעצם אפשר לעשות את זה גם ברזולוציה של תאים בודדים, ממש להגיד איזה סוג תא, נמצא ליד ובסמיכות לפלאק, ואיך הוא משתנה כתוצאה מפלאק, וזה פרויקט שאני עובד עליו ביחד עם פרופסור אורי אשרי. אז זאת המוטיבציה בעצם לטכנולוגיה שאני אציג עכשיו, שהיא טכנולוגיה שפיתחתי בשנים האחרונות, שמאפשרת לזהות, לקבל מידע מרחבי, אבל עם רזולוציה הרבה הרבה יותר טובה. אז לפני שאני אדבר על טכנולוגיה, אני קודם כל רוצה לדבר על מוטיבציה. מה הייתה הסיבה שעבדתי על הפיתוח של הטכנולוגיה הזאת? זה היה בשביל לענות את שאלה מאוד בסיסית במדעי המוח. השאלה הזאת הייתה לגבי המיקום, מה בעצם המיקום המדויק של מולקולות RNA בנוירונים. אז למה בכלל שיעניין אותנו המיקום המדויק של RNA בנוירונים? אני מדבר ממש על המיקום של RNA בשלוחות של התאים, בדנדריטים, באקסונים, ואפילו בסינפסות הבודדות. למה שזה עניין אותנו? הסיבה שזה מעניין היא שבעצם כשאנחנו חושבים על יצירה של זיכרון, מה שאנחנו יודעים על יצירה של זיכרון או על פלסטיסיטי, באופן כללי, אנחנו יודעים שבעצם מדובר בשינוי פיזי בסינפסות. השינוי הפיזי בסינפסות בא לידי ביטוי בזה שנוצרים חלבונים חדשים. השאלה עכשיו היא איך החלבונים החדשים האלה נוצרים. מסתבר שהם לא נוצרים בגוף התא והופכים כל הדרך לסינפסה, מסתבר שהחלבונים האלה נוצרים לוקלית. על ידי מולקולות RNA שנמצאות ליד הסינפסות. אתם רואים כאן, הבליטות הקטנות זה ספיינים, זה בעצם סינפסות, הם מאוד, ניצורים מאוד קטנים במרחב, הקוטר שלהם הוא משהו כמו 100 ננומטר, ו-RNA צריך להיות נוכח ליד הסינפסות כדי לאפשר פלסטיסטיות. כל זה טוב ויפה, אבל בעצם אנחנו לא יודעים איזה מולקולות RNA יש שם. אנחנו לא יכולים למפות את העצים הדנדריטיים העצומים האלה, ולדעת באמת איזה RNA נמצא ליד סינפסה. מה שאנחנו כן, הערכות שכן היו שהתחלנו את הפרויקט הזה, הציגו בעצם משהו שהוא היה די מעורר תהייה, שהערכות דיברו על זה שבעצם רוב הסינפסות אין לידם בכלל מולקולות RNA. אז אם אין מולקולות RNA, זה לא ברור איך אנחנו נוכל ליצור חלבונים וליצור זיכרון. אז כל זה היה המוטיבציה למחקר, ובעצם כדי, למה זה לא נעשה עד היום? הסיבה שזה לא נעשה עד היום זה בדיוק אותו גאפ שדיברתי עליו מקודם. בין היכולת שלנו לראות רזולוציה מאוד מאוד דקה בעזרת מיקרוסקופ, לבין היכולת שלנו למפות הרבה מאוד מולקולות שונות, הרבה מאוד סוגים של גנים שונים. אז זה הגאפ שדיברתי עליו מקודם, והפתרון שעכשיו אני רוצה להציע כדי לגשר הגאפ הזה, זה פתרון רדיקלי, שהוא בעצם בוא נאחד ביניהם. מה זה אומר לאחד ביניהם? הקונספט הזה נקרא in situ sequencing, או ריצוף במקום, קונספט שהוצג על ידי המעבדה של ג'ורג' צ'רץ' לפני 8 שנים, הרעיון הרדיקלי אומר את הדבר הבא, אם נוכל, אולי נוכל לעשות את הדבר הבא, לקחת רקמת מוח, לשים אותה מתחת למיקרוסקופ, לראות את כל הפרטים המורפולוגיים, את כל המורפולוגיה בצורה מאוד מאוד טובה, ועכשיו בעצם אנחנו נעשה את הריצוף של מולקולות ה-RNA בתוך הרקמה. אנחנו נכניס את כל מה שצריך בשביל לרצף את המולקולות, כל האנזימים שנחוצים לתוך הרקמה, ונעשה את הריצוף בתוך הרקמה, ככה שהמיקרוסקופ יהיה מכונת ריצוף.
אז זה רעיון מאוד מאוד יפה, יש איתו רק בעיה אחת, מי שיכול לנחש מה הבעיה אחת שיש איתה, שזה לא כל כך עובד. אז מאוד יפה, אבל לא כל כך עובד. הסיבה שזה לא עובד היא בגלל שתאמינו לי, ניסיתי הרבה, זה לא כל כך עובד. הסיבה הפשוטה, רקמות, בעיקר רקמות מוח, מאוד מאוד חוסות. והיכולת שלנו לקחת אנזים, שאנזים זה יצורים גדולים, ולהכניס אותם, פשוט לגרום לכך שהם יעברו בדיפוזיה לתוך הרקמות, זה פשוט לא עובד. הם לא מצליחים לחדור פנימה, ואי אפשר לבצע את הריאקציות של הריצוף בתוך הרקמה. אז מה שעזר לנו זה טכנולוגיה שהתפתחה ב-MIT, במילה של אד בוידן, שביחד עם אד בוידן וצ'רץ' התחלתי את הפרויקט הזה בפוסט-דוק שלי. הטכנולוגיה הייתה טכנולוגיה רדיקלית, שבעצם באה ואומרת את הדבר הבא, האם אנחנו יכולים לקחת רקמות ולגרום להם להיות גדולות יותר? עכשיו, למה שנרצה לגרום לרקמות להיות גדולות יותר? הסיבה היא שברגע שהרקמה גדולה יותר, בעצם מה שזה אומר, שהמרחק בין המולקולות גדל, ואז אנחנו יכולים לקבל רזולוציה טובה יותר. אנחנו יכולים להפריד בין מולקולות בצורה טובה יותר. אז איך זה עובד? אפשר ליצור ג'ל בתוך רקמות, כאן אתם רואים רקמת מוח, ולגרום לה להיות פיזית גדולה יותר. אז הדבר הזה עובד, אני תכף אראה לכם סרטים, זה באמת עובד, אפשר להגדיל רקמות, זה משפר את הרזולוציה, אבל מה שהרעיון שהיה לי שהתחלנו את הפרויקט הזה, זה שאולי זה גם יפתור את הבעיה שתיארתי לכם קודם. אולי עכשיו בזכות זה שאנחנו מנפחים את הרקמה, מעבר לזה שיפרנו את הרזולוציה, גם יצרנו מקום. פינינו מקום שעכשיו יאפשר לנו לעשות in situ sequencing. אז דבר ראשון אני רוצה להראות לכם איך זה נראה. עכשיו זה יהיה מאתגר, עכשיו מתחילים סרטים, בואו נראה אם הסרטים יעבדו. מה אתם אומרים? אנחנו במתח. הנה, אז הנה דוגמה לאיך זה נראה. יש כאן חתיכה של מוח של עכבר, שפשוט מה שאנחנו עושים זה מייצרים ג'ל, היידרוג'ל, בתוך הרקמה. ההיידרוג'ל הזה יודע לספוג מים, סיבה שהוא יודע לספוג מים היא כימית, אבל למעשה כולנו מכירים את זה, כל מי שהתעסק עם חיתולים בחייו מכיר את זה, כי זה בדיוק אותו חומר שיש בחיתולים. הוא סופח, החומר שיש בתוך הרקמות סופח את המים ומתנפח פיזית. גדל פיזית בצורה הומוגנית בכל אחד מהממדים. אז ככה זה נראה פיזית במעבדה. איך זה עוזר לנו? זה עוזר לנו כי עכשיו אנחנו יכולים לבנות את הטכנולוגיה הבאה. אז הנה הטכנולוגיה. טכנולוגיה מתבססת על זה שאנחנו עכשיו, מה שאתם רואים עכשיו בסרטון זה, רגע. מה שאתם רואים, היצורים החומים שאתם רואים זה מולקולות ה-RNA, ובעצם מה שמסינו זה מצאנו small molecule קטנה מאוד שיכולה לחדור בצורה טובה לתוך הרקמות. ה-small molecule הזה זה מה שאתם רואים בוורוד, וזה יודע לקשור את כל אחת ממולקולות ה-RNA. זה מה שאתם רואים בסרטון. אז מצד אחד, קשרנו את כל המולקולות ה-RNA שיש ברקמה. עכשיו, מה שאנחנו עושים, זה לוקחים ומחדירים מונומרים של הג'ל שאנחנו ניצור, זה הלבנים הקטנים האלה שאתם רואים, והמונומרים האלה הם גם קטנים, גם נכנסים טוב לתוך הרקמה, והם יוצרים פולימר בתוך הרקמות. אז אנחנו יוצרים סיבים של פולימרים בתוך הרקמות, זה הסיבים שאתם רואים כאן, ושימו לב שזה גם יודע לקשור את אותו small molecule שעשינו מקודם. אז מה השורה התחתונה? יצרנו רשת בתוך התאים עצמם, בתוך הרקמה, שקושרת את כל המולקולות ה-RNA. למה זה טוב? כי עכשיו מה שאנחנו נעשה זה, ברגע שאנחנו נוסיף מים, סרטון אחרון, תעבוד. ברגע שאנחנו נוסיף מים, תכף תראו גן כחול כזה שמגיע, ברגע שאנחנו נוסיף מים, הסיבים של הפולימר מתרחבים, המרחק בין המולקולות, בין ה-RNA מתרחב, ופינינו מקום. עכשיו יש לנו מקום בתוך הרקמה, הדבר הזה נעשה בצורה איזוטרופית, בצורה כזאת שהמרחקים נשמרים, המרחקים היחסיים נשמרים, ועכשיו יש לנו מקום לעשות ריאקציות של ריצוף בתוך הרקמות. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אז עכשיו יש לנו את היכולת לעשות דבר הבא, לקחת באמת רקמות מוח, נגיד במקרה הזה, זה היפוקמפוס של עכבר, להגיד בדיוק איזה נוירונים מעניינים אותנו, נגיד מעניין אותנו, נוירונים פירמידליים באזור ה-CA1 של ההיפוקמפוס. ואז אנחנו יכולים להסתכל על הנוירונים האלה, לראות בדיוק את המורפולוגיה שלהם, ואז אנחנו יכולים גם לשוטט בהם, לשוטט בתוך הנוירונים האלה, ולהגיד בדיוק איזה מולקולות נמצאות איפה. אנחנו יכולים לעשות זום אין, למשל לגוף התא, לראות כל נקודה שאתם רואים, כל עיגול שאתם רואים זה מולקולת RNA מסוימת, ולהגיד בדיוק איפה היא נמצאת. יכולים ללכת אחר כך לאזור של השלוחות של התאים, ולראות בדיוק איפה כל מולקולה נמצאת, איזה מולקולה נמצאת רחוק מגוף התא, איזה נמצאת קרוב לגוף התא, וכמו שעוד מעט תראו גם בתוך סינפסות.
אז את כל זה, את זה, את החלק הזה של הפרויקט עשינו בצורה שמה שנקראת untargeted, למה אני מתכוון untargeted? קיבלנו לכל מולקולת ה-RNA שיש בתוך הנוירונים, אבל אפשר לעשות את זה גם בצורה, שעושים את זה בצורה untargeted מקבלים כמובן הפתעות, יש RNA שלא ציפינו שיהיו כל כך רחוקים מגוף התא, אז באמת יש RNA שקשורים למשל בטרנסקריפשן פקטור למשל, טרנסקריפשן פקטור, מה טרנסקריפשן פקטור עושה? טרנסקריפשן פקטור בעצם התפקיד שלו בגרעין, התפקיד שלו זה חלבון שקושר DNA ומשעתק גנים חדשים. אז למה שחלבון טרנסקריפשן פקטור ייווצר עשרות, במרחק של עשרות מיקרונים מגוף התא, הגרעין? זה אחד ההפתעות שראינו בפרויקט הזה, ויש לנו אשר בעצם מצאנו עדויות לזה שזה יכול להיות קשור לזה שעכשיו הסינפסה שולחת מסר שחוזר בחזרה לגרעין. זאת אומרת, שינוי של הטרנסקריפשן פקטור בסינפסה, אחר כך זה אינפורמציה שיכולה לשרתק גנים בגרעין. אז כל זה, אם מסתכלים בצורה כללית על גנים, אם אנחנו רוצים להגדיל את הדיטקשן שלנו, ממש לדעת בדיוק, לראות ממש כל מולקולה, כמעט כל מולקולה של גן מסוים, אז פיתחנו טכנולוגיה משלימה, שבמקום להסתכל על כל הגנים, אנחנו מסתכלים רק על סאבסט של הגנים, וזה באמת אפשר לנו לעשות את הפרויקט, את המשימה שהתחלתי ממנה, למפות RNA ברזולוציה מאוד מאוד גבוהה. אז מה שאתם רואים כאן, זה חתיכה של היפוקמפוס, אני כבר מסיים, חתיכה של היפוקמפוס, ובעצם מפינו את כולה, ניתינו לנו כאן רק 34 גנים, שמצאנו בסינון הראשון שלנו, בסיבוב הראשון, ובאמצעות עדויות אחרות, שהם באמת המיקום שלהם בסינפסות חשוב, אז מפינו אותם ברזולוציה מאוד גבוהה, אני כאן מראה, הנה בואו תראו רק שתי דוגמאות קטנות, לאיך זה נראה הדאטה שבאמת עושים זומין, אז אנחנו ממש יכולים לראות את האקסונים, את הדנדריטים ואת הסינפסות עצמם. עכשיו יש לנו רזולוציה שמאפשרת ממש לראות את הספיינים, ולדעת איזה גנים יש בתוך הספיינים. אז בזכות הדבר הזה, אנחנו עכשיו יכולים להתחיל לשאול שאלות, כמו מה ההבדל בין תכולה של RNA בגוף התא, אם אני מסתכל רק על גוף התא או אפילו רק על הגרעין, לבין אם אני מסתכל על כל הנוירון, כל השלוחות של הנוירון. ולמה זה חשוב? כי למשל כל הטכנולוגיות שדיברנו עליהן מקודם, של single cell sequencing, שכולם משתמשים בהם כדי לאפיין תאים, אז בעצם אין שם בכלל שלוחות. אנחנו לא, הפירוק הזה של הרקמה מפרק לחלוטין את השלוחות, ואנחנו לא רואים בכלל את ה-RNA האלה. אז אתם רואים שיש גנים שמאוד חזקים בשלוחות, ולא רואים אותם בגוף התא, שזה כבר הייתה הפתעה. הפתעה יותר גדולה הייתה שהסתכלנו על סינפסות. בעצם הפינו 100,000 סינפסות בודדות, והסתכלנו איזה RNA יש בהם. ואז מה שגילינו להפתעתנו זה שיש RNA מסוימים, גנים מסוימים, כן? שנמצאים רק בסינפסה ולא נמצאים בדנדריט, למרות שהוא סמוך אליו. אז אם אני אקפוץ עכשיו כמה שקפים קדימה, אז זה בעצם הביא אותנו למודל שבו יש גנים שנמצאים בגוף התא, כמו שאתם רואים את עצמו, יש גנים שנמצאים בכל המקומות, בכל השלוחות, ויש גנים שגילינו אותם, עכשיו אנחנו מתחילים להפיין אותם, שמסתבר שאיכשהו, באיזושהי דרך שאנחנו לא מבינים, נמצאים בעיקר בסינפסות, אנחנו משערים שקשורים ליצירה באמת של, למשל, של פלסטיסים. אז השקף האחרון שאני רוצה להראות לכם, יזרוק לכם בכלל לעולם אחר לגמרי, עולם של, אני עכשיו רוצה להראות מה קרה שהשתמשנו בזה בסרטן. הסיבה שאני רוצה להראות את זה, כי אני חושב שיש כאן משהו מאוד מעניין, שאני חושב שיכול להיות רלוונטי גם לפרקינסון. השתמשנו בטכנולוגיה הזאת לסרטן כי יכולנו, הנה יש לך כבר טכנולוגיה, אז בוא תשתמש בה, יש כאן רקמה של חולה בסרטן השד, שמה שעשינו זה באמת את הריצוף הזה במרחב, ואז אפשר באמת לעשות, כמו שאמרתי, כמו שתיארתי מקודם, מסינגל סל סיקוונסינג, אפשר, כל נקודה שוב זה תא, ואפשר לדעת איזה סוגי תאים יש. יש באמת תאים של הסרטן, ויש תאים של מערכת החיסון. יופי, אנחנו יודעים איזה תאים יש בסרטן. אבל בזכות הטכנולוגיה שלנו, אנחנו עכשיו יכולים להגיד איפה התאים האלה במרחב. ואז שבאז קורה משהו מאוד מעניין, אנחנו א' רואים את הפיזור של איך מערכת החיסון מגיבה לתאים של הסרטן, וב' אנחנו יכולים לעשות זומין, ולהסתכל על אזורים מסוימים, ואז לשאול איזה גנים מתנהגים אחרת שיש לנו אינטראקציה בין תאים. שאנחנו ממש, שתא של מערכת החיסון סמוך לתא הסרטני ולהפך. ומסתבר, מה שאנחנו מגלים, שבאמת יש שינוי במצב של התא. זה לא שהסוג תא משתנה, זה לא שתא של מערכת החיסון עכשיו הופך למשהו אחר, אבל הוא משנה את התכונה המולקולרית שלו, ואנחנו מזהים ממש גנים שעולים בעקבות האינטראקציה הזאת בין תאים. אז הנה השקף האחרון, איך התחום הזה של גנומיקה מרחבית, איך אני חושב שיכול לשמש לפרקינסון, או זה עוד לא קרה, אבל אני מקווה שעכשיו זה יקרה,
אז מעבר לשימושים שיש לנו כרגע במיקרוסקופיה שמאפשרת לנו לזהות שינויים מורפולוגיים ניכרים לעין, כמו לואי בודיז, ומעבר לטרנסקריפטומיקס שמאפשר לנו לעשות איזה, לגלות איזה תאים יש, איזה סוגי תאים ואיזה שינויים בסוגי תאים, התחום החדש הזה של גנומיקה מרחב מאפשר לנו לעשות את כל מה שבאמצע כאן. מאפשר לנו למצוא את, למשל, הקשר בין תאים, איך סל-סל, איך אינטראקציות בין תאים יכולים להשפיע. למשל, אפשר לדמיין לחקור איך מייקרוגליה משפיעים ומושפעים מנוירונים דופמינרגיים, למשל. עוד דברים שאפשר לעשות זה ממש להסתכל על מולקולר קונטנט, על התכולה המולקולרית בעקבות דברים שקשורים למורפולוגיה, דברים שקשורים למרחב, למשל, איך אלפא סינוקלין יכול להשפיע על סל סטייטס, על ממש שינויים בביטויים גנים בתאים מסוימים, ולמשל, אוקסידייטיב סטרס, עוד דברים שהם רלוונטיים לפרקינסון, שבעצם אי אפשר היה לעשות את זה בצורה הזאת, בלי הטכנולוגיות האלה. עם זה אני רק אסיים ואגיד תודה גם לאנשים שעבדתי איתם, שהתחלנו את הפרויקט הזה ב-MIT והרווארד, במידה של בוידן והמידה של ג'ורג' צ'רץ', ולאנשים במדע שלי היום, שבעצם שם סיימנו את הפרויקט, ואנחנו עכשיו לוקחים אותו ומנסים לחפש יישומים, איך באמת הטכנולוגיה הזאת יכולה לעזור לתחום הזה, לתחומים שונים, איך הטכנולוגיה של הגנים במרחב. אז אני תודה שוב, ואני אשמח לענות על שאלות.